היי, שלום לכולם. בסדרת הסרטונים הבאה נראה שתי דרכים להתקין זרוע מפרקית לטלוויזיה על קיר גבס. עכשיו, תלייה של זרוע כזאת על קיר גבס מהווה אתגר לא פשוט מכמה סיבות. א', זרוע כזאת בדרך כלל מגיעה עם בסיס הרבה יותר קטן מאשר בסיס של זרוע קבועה. דבר שני, זרוע מפרקית יכולה להגיע למרחק של חצי מטר ויותר מהקיר. דבר שיוצר מנוף מאוד גדול שיכול להכפיל פי 5 ויותר כל קילו שמונח פה בקצה הזרוע. דבר נוסף הוא שבגלל שהזרוע נעה, אנחנו צריכים לקחת בחשבון שיופעלו כוחות נוספים כל פעם שמישהו יטפל או יפתח את הזרוע הזאת. ודבר אחרון, ואולי החשוב מכל, זה צריך לחשוב על האפשרות שילד קטן יתפתה להתעלות על הזרוע הזאת. בגלל כל הסיבות האלה, די ברור שלוח גבס סטנדרטי לא יוכל לעמוד בעומסים האלה, ומניסיונות שביצעתי גיליתי שהלוח פשוט נתלש מהקיר ביחד עם התושבת שלו. אז אם אתם כבר סקרנים לדעת כיצד בכל זאת ניתן לעשות את זה, בואו ונתחיל מהאפשרות הראשונה. האפשרות הזאת מתאימה למי שקצת פחות בררן בנוגע למיקום המדויק של הזרוע, ויכול לחיות עם זה שהזרוע תזוז שמאלה או ימינה למרחק של עד 30 סנטימטר מהמיקום האידיאלי. מצד שני, היתרונות של השיטה הזאת זה עלות נמוכה, פשטות ומהירות בהתקנה ולכלוך מינימלי. אז יאללה, בואו נתחיל. מה שנצטרך להתקנה זה שני דיבלים כאלה, עדיף עם בורג M6 ו4 דיבלים מסוג רוזט אדום. ניקח מגנט חזק ונתחיל לחפש ניצב באזור בו אנחנו רוצים למקם את הזרוע שלנו. הופ, נדבק לנו. נסמן את המיקום שנדבק לנו המגנט ונרד למטה או למעלה, הופ, כדי למצוא עוד אחד ולוודא שבאמת יש לנו פה ניצב אנכי. נסמן גם אותו. אם המיקום הזה שמצאנו מתאים לנו, מצוין. אם לא, הניצב הבא יהיה במרחק של 40 סנטימטר או 60 סנטימטר מימין או משמאל לניצב שמצאנו. ברגע שהחלטנו על הניצב שעליו אנחנו רוצים לבצע את ההתקנה, אנחנו נקבע את גובה ההתקנה, נניח שזה יהיה ככה, ונסמן קו קטן למעלה וקו קטן למטה. ניקח שוב את המגנט ונסמן את כל המקומות שבהם אנחנו מרגישים שיש עוד ברגים, כדי שנדע לא לקדוח עליהם. ניקח שוב את התושבת ונשים אותה על הסימונים שסימנו, ונבדוק שאף אחד מהחורים בתושבת לא מתנגש עם הסימנים של הברגים שמצאנו עם המגנט. נסמן את החור המרכזי בתושבת, ואם אין לנו חור מרכזי בתושבת, נסמן את אחד החורים העליונים. עכשיו נצטרך למצוא את מרכז הניצב. ניקח טסטר או כל מברג דק אחר וננעץ אותו בכוח בלוח הגבס במיקום המשוער של הניצב שלנו. אם המברג נעצר לנו, סימן שאנחנו עדיין מעל הניצב. אז נוציא אותו, נזוז חצי סנטימטר ימינה וננסה לנעוץ אותו שוב. הופ, אם הוא ננעץ, סימן שהגענו לקצה הניצב. נוציא אותו, נחזור לחור הראשון שניסינו ונעשה את אותו תהליך לצד שמאל. זהו. נסמן את מרכז המרחק בין שתי נקודות הקיצון. ניקח שוב את התושבת שלנו
נראה שהחור שלנו עדיין באמת במקום, ואם סימנו את החור העליון אנחנו צריכים שהוא יהיה במרכז הניצב. בעזרת מקדח ברזל נקדח חור מקדים בקוטר של 5 או 6 מילימטר, ונרחיב אותו בעזרת מקדח 13. נכניס את הדיבל הזה ונקפיד שאנחנו מכניסים אותו בצורה כזאת ולא בצורה כזאת, כי בצורה כזאת הוא יכול להתיישב לא טוב על השוליים של הניצב, ולכן נכניס אותו בצורה כזאת. נחבר את תושבת הזרוע לקיר בעזרת הבורג היהודי שמגיע עם הדיבל הזה. ניישר את התושבת בעזרת פלס. ונסמן את שאר החורים של התושבת. נפרק בחזרה את התושבת. ונתקין את שאר הדיבלים. נשים לב שבחור הזה שנמצא מעל הניצב נשתמש בדיבל הזה, ולכן נקדח חור 13, ובשני החורים הנותרים אנחנו נשתמש ברוזט אדום, ולכן נקדח פה חור 10. ושוב, נכניס את הדיבל הזה בצורה אנכית. נכניס את הדיבלים האדומים. אחרי שהתקנו את כל הדיבלים, ניקח את התושבת בחזרה, נשים בורג אחד, נבריג אותו לא עד הסוף, נשים בורג שני, גם אותו לא נבריג עד הסוף, בורג שלישי, ובורג רביעי, נחזק בורג אחד טיפה ונוודא עם הפלס שאנחנו נשארים, אם לא נתיישר, ועכשיו אפשר לחזק את כל הברגים. שימו לב, עם הבורג רוזט אדום, ברגע שמתחילים להרגיש התנגדות חזקה יותר, לעצור. עכשיו, אם למישהו יש ספק אם זה מספיק חזק, קבלו 60 קילו על הזרוע. אני לא בטוח שהשולחן יחזיק את זה, אבל וואלה!